מספרים על יהודי אחד, זקן, מבוגר, חסיד גדול, שלפני תפילת שחרית הגיע לבית הכנסת וראה את כולם מכינים לעצמם קפה כדי להתכונן לתפילת שחרית ברוגע. הכינו קפה, שמו חלב, והוא מביט עליהם בהתבוננות מאוד מאוד עמוקה. הוא פשוט מסתכל עליהם וכולם קצת הרגישו לא נעים שאדם כל כך מרומם, רב גדול, מכובד מאוד, מסתכל עליהם איך הם מכינים קפה. אחד ניגש אליו ושאל אותו, כבוד הרב, אפשר אולי להציע לך גם קפה? הוא אומר לו, לא, אני לא רוצה. אדם אחר אמר לו, למה הרב מסתכל עלינו כל כך? זה קצת לא נעים לנו, אולי אנחנו עושים משהו לא בסדר? הוא אומר, לא, אתם בסדר גמור, אני רק חושב על הרעיון הזה של קפה עם חלב, ואני חושב שהגעתי למסקנה שאין דבר יותר מוזר מקפה עם חלב. זה פשוט דבר חסר היגיון לחלוטין. החסיד שהיה שם הסתכל על הרב ואמר לו, הרב, מה כל כך מוזר? זה דבר מאוד טעים, כולם נוהגים להכין את זה בכל בוקר. מה לא בסדר? מה לא תקשיב? אדם שם לעצמו מים חמים. לתוך המים החמים הוא מוסיף חלב מהמקרר. אני לא מבין, אתה רוצה לשתות חם או קר? אם אתה רוצה חם, תשתה תה, אם אתה רוצה קר, תיקח חלב קר. אבל אתה מוסיף את חלב קר לתוך מים חמים, מה ההיגיון? ועוד יותר, כשאתה מכין את הקפה, אתה שם קפה שחור, והחלב, החלב הוא לבן. אתה רוצה שחור או אתה רוצה לבן? ועוד דבר מוזר, הקפה הוא מר, ואתה מוסיף לו כפית סוכר. אתה רוצה מר או אתה רוצה מתוק? אתה רוצה שחור או אתה רוצה לבן? אתה רוצה חם או אתה רוצה קר? מה אתה רוצה? את כל הבלגן הזה שמת ביחד, למה? חסיד התבלבל לגמרי, הסתכל עליו, ואז הרב חייך ואמר לו, אני חושב שאני יודע את התשובה. אדם קם בבוקר ואומר, ריבונו של עולם, אני לא יודע מה יהיה היום. אני לא יודע באיזה מסלול אתה מוליך אותי. היום יהיה חם, יהיה קר. היום יהיה שחור או יהיה לבן. היום יהיה מר או יהיה מתוק. אני לא יודע מה אתה מתכנן לי. אבל אז, כשאני שם את הכל בתוך כוס הקפה, אני יודע דבר אחד. אני לא יודע אם זה יהיה מר או מתוק. אני לא יודע אם זה חם או קר, אם זה שחור או לבן. אני יודע דבר אחד, שהכל נהיה בדברו. אני יודע שהכל נברא בדבריך, הכל מגיע ממך, וכשאני יודע שהכל מגיע ממך, אז אני יודע ששני הסעירים שווים, ואני יודע שלא משנה איזה מסלול יהיה לי, אני תמיד אפגוש אותך, וכשאני זוכר את זה, אז הכל הופך פתאום להיות קפה כנראה טעים, כי הכל נועד כדי לרומם אותי.